תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. הפלטפורמה החדשה לשידור והפקת תוכן בניו מדיה. אוניברסיטת אריאל בשומרון. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. הלב דופק ומשוגע. הידיים והרגליים רועדות. קשה לנשום. מרגישים שאתם עומדים ליפול והתחושה המוזרה שבראש לא תורמת לעניין. אתם כבר יודעים שלא מדובר בהתקף לב, כי הרופאים אמרו שזה התקף חרדה. אבל מה אם הם טועים? או שהפעם זה משהו אחר? אולי בלב, אולי במוח. מוח, מוח, מוח. תיאור זה אינו זר למי שעובר התקף חרדה, גם אם הוא לא תואם אחד לאחד. החוויה הכללית דומה. התחושות הפיזיות, הפחד, המחשבות על הסכנה שעורבת לכם, הניסיונות הנואשים לשנות את המצב ולהרגיש טוב יותר, וגם חוסר ההצלחה בכך. אז מה כדאי לעשות בזמן התקף, לפני שאתם פונים לטיפול? אם האדם מפרש את הסימנים הפיזיים כסכנה שצריך לפעול נגדה, הוא בעצם משדר למערכת הסימפתטית את המסר, "היי, אנחנו בסכנה, תפעלי יותר חזק." מה שמגביר את הסימנים הפיזיים, את החשש מהם וחוזר חלילה. לכן, דבר ראשון, נסו לפעול נגד האינסטינקטים. אתם בטח מקמטים את המצח עכשיו ואומרים, "מה זה השטויות האלה?" אבל כנראה עד כה עשיתם משהו לא נכון. אז הנה כמה פעולות שעד היום חשבתם שיעזרו לכם. אבל למען האמת, הן רק מחמירות את המצב. שימו לב. אחד. אל תשנו את הנשימה שלכם. כשאתם נושמים נשימות עמוקות או משנים את קצב הנשימה בדרכים אחרות, רוב הסיכויים שאתם יוצרים תגובה הנקראת היפרוונטילציה, שההשפעות הפיזיות שלה הן טשטוש או הרפול בראייה, תחושת בז או קצרים בראש ונימול בכפות הידיים או הרגליים. לכן, נשמו כמו בכל יום רגיל. 2. אל תשנו את התזונה. בזמן התקף, למרות שזה מרגיש כך, אתם לא עומדים להתעלף או ליפול. אם תאכלו סוכר ולא תתעלפו, מה שהיה קורה בכל מקרה, סביר להניח שתייחסו זאת לכך שניצלתם כי פעלתם נכון. הרעיון לפיו אתם נמצאים בסכנה וצריכים לפעול יתחזק, מה שיגביר את הסבירות שתחוו התקפים נוספים. 3. בלי שיחות עידוד. המצוקה הזו שאנשים חווים בזמן התקף חרדה גורמת לחלקם להתקשר לאנשים קרובים בזמן ההתקף על מנת לקבל עזרה או הרגעה. שיחות אלו עלולות להוביל לתלות ולמחשבה של האדם כי הוא אינו מסוגל להתמודד בכוחות עצמו. 4. אל תתרוצצו. כשהמערכת הסימפתטית מתעוררת, חלק מהאנשים מרגישים שהם פשוט חייבים לזוז, לעשות משהו, או שעליהם לבדוק שגופם עובד בצורה תקינה. פעולות אלו משמרות את פעילות המערכת הסימפתטית והאדם ימשיך להרגיש את הסימפטומים לאורך זמן ארוך יותר. 5. הרפיות. הרפיה על כל סוגיה, בין אם מדיטציה, יוגה או דמיון מודרך, מחזקת את הרעיון שהסימנים הם מסוכנים או בלתי נסבלים וחייבים לסיים אותם באופן מיידי. בעיה נוספת עם הרפיות היא שחלק מהן מתבצעות בשילוב עם תרגילי נשימה, מה שעלול להוביל כאמור להיפרוונטילציה וחיזוק ההתקף. אז כמו שהבנתם, בזמן התקף חרדה הכי כדאי לא לעשות כלום. What? כן כן, כמו ששמעתם, תתפנקו בכוס מים, לכו למקום אוורירי ומבודד ופשוט הביטו בהתקף מהצד כמבקרי סרטים מהשורה הראשונה. זה רק נשמע קשה, אבל אם תפנימו כי מה שאתם חשים כרגע הוא זמני ולא באמת נשקפת סכנה לחייכם, ההתקף יתקצר ואתם תרגישו שליטה מלאה בחייכם. אז תנו חיוך. הכל תחת שליטה. תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. הפלטפורמה החדשה לשידור והפקת תוכן בניו מדיה. אוניברסיטת אריאל בשומרון. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.